שלום חברים, היום לקחנו את נבחרת השטח של פרופליבי, האנדבור S והאנדבור GT לרכיבת מבחן בשטח. יער, שבילים, סלעים ואדמה, כדי לראות איך הם מתמודדים כשדוחפים אותם לקצה. כבר מהרגעים הראשונים מתחילת הרכיבה הבנו שמדובר בכלים מטורפים שנבנו לעבודה אמיתית. הקרקע מרגישה צפויה וגם בקטעים משובשים הרכיבה נשארת בשליטה מלאה. כשנותנים גז התגובה מיידית, שני מנועים בהספק 3000 ואט כל אחד, מספקים דחיפה חלקה ומומנט חזק, כזה שלא נבהל מעליות וממשיך למשוך גם כשהשטח נהיה מאתגר. גם מבחינת טווח המספרים מדברים בעד עצמם. במבחן שלנו האנדבור GT נתן טווח מרשים של 70 קילומטר והאנדבור S של כ-45 קילומטר. זה אומר פחות מחשבות על סוללה ויותר זמן רכיבה אמיתית. המקלים עושים עבודה מטורפת, הצמיגים נאחזים בקרקע והשלדה מרגישה מוכנה לספוג עבודה קשה. בסוף היום מה שנשאר זו התחושה, שקט בראש, ביטחון ברגליים והידיעה שאתה שולט בכל רגע של הרכיבה. זה לא משהו שאפשר להסביר במספרים או להעביר בווידאו, זה משהו שצריך להרגיש.